בסדר, אני מצא, עד כה, הכל טובה, אתה מסתיר על כל היום, איך תצאי מחדשות? לא, את מגזימה. רק אם מסתיר על כפר, אני מדברת ברצינות, ענת. לא, את מגזימה. איך היא תצפה ואיך קוראים לו, לא באמת? לא, אל תגזימי, הם לא זה, יש הרבה חרדים שמשרתים, הם חיילים. איזה חרדים? זה כיפות סגורות, תרגיעים, ומיד. לא, יש גם חרדים... אין חרדים שמשרתים, את לא רואה איזה עבודות הם עושים על הצבא ואיזה דברים הם משמיצים את צהל. לא, מה פתאום, חס ושלום. את חייב אל על עליהם. אז את חייב בסרט. שתינו חיילות באותו הקטגוריה, מה אני אגיד לך? אין חרדים, אין לי זמן אליהם, אני לא רוצה אותם בארץ ולא מעוניינת בהם. לא, די, זה מדינה יהודית. אז מה? אז אני גם יהודיה, גם את יהודיה, ואני חייבת לשים שטרם עליכם ולבוא שים לך מקסי? אבל לא, אבל כתוב בתורה שאת צריכה להתלבש בצניעות. אז אני מתלבש בצניעות כפר, חצי שרבונה, אני לא הולכת חשוף. זה לא צנוע. טוב, אז פעם הבאה אני אבוא עם החזייה בחוץ, זה הכל. ואני עכשיו גם מתפשט. כובע, לא אכפת לי שעשינו 15 כובעים, שטרמל לבל. ואיך קוראים לזה שאתה עושה? איך קוראים לזה? איך קוראים להם? סימון, אם את נראה לי קרפאות. נו. אין, תעצרי את זה. די, תעצרי. את מבינה? תעצרי. בחיי לא עם הבנות ככה היו מאוד... תעצרי, די, תעצרי. רגע, אני אשים לך. איך היא ניתה אדומה? לא, כי חם לי, תפתחי את הדלת כבר, אני חם לי. תפתחי, תסגרי את זה. לא, כי היא סוגרת... סביעות עם הם, אין לי זמן אליהם, בחיית דינק. וואי, וואי, מה אוטובוס לא היה עוצר. כל משטרת ישראל הייתה, לא משטרת רמת-גן. אני הייתי רוצה עוד שיגע בי בשיער. הרי אתה שומר נגיעה, נכון? למה אתה נוגע לה בשיער? ולמה אתה מקלל אותה? מה היא עשתה לך אחרי מדינת ישראל? עם הנשק, עם הכל, מה היא עשתה לך? לא מתאים לך, תעבור אחורה, יקרי. אתה לא תכתיב לאיפה לשבת לך, ילד. יושב על הנסיעה החופשית, לא תראה את החיילים אחרים. זה תדליקי. ואין לך, אין לי זמן אליהם, אני לא אסתור. רחוק ממני, בר מינן, אימא'לה. אני אנטי. אני אוהבת מסורתיים, אני מכבד את משפחתה שלי, באמת כולם יודעים את זה. אבל מפה ועד השטרים הלחים האלה וכל הכובעים של $2,000? תיסעו לברוקלין, תיסעו לפולניה. לוויני, שאיפה גרתם, יאללה. שימי את זה, תקליטי, לא אכפת לי. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אגב, מצטרפות לערוץ, אני מקבלת הרבה הודעות מבנות שאני לא עונה להם, ולמה אני לא מגיבה להם, וסימני שאלה, ואני רוצה להסביר כמה דברים בקשר גם להרשמה לערוץ. קודם כל, ההרשמה לערוץ היא מאוד פשוטה. יש כפתור אדום מתחת לכל סרטון, ורשום עליו יירשם כמנוי. לחיצה אחת קטנה, אתן רשומות לערוץ. במידה ואין לכם חשבון בגוגל, אז גוגל מבקש כמה דברים פשוטים. ההרשמה היא הרבה יותר פשוטה אפילו מהפייסבוק. זה כמו שמשפחה, סיסמה, מייל, וברגע שגוגל מאפשר לכם לפתוח את החשבון, אתן חוזרות לערוץ, יכולות שוב ללחוץ על הכפתור האדום, ואתן רשומות לערוץ. כשאתן רשומות לערוץ, אתן יכולות לעשות לייק לסרטונים, אתן יכולות לכתוב לי שאלות, לכתוב לי דברים מתחת לכל סרטון. שאלות שאתן רושמות ואני לא מגיבה ואני לא עונה, זה לא שלא ראיתי, זה לא שהתעלמתי. כי בערוץ היוטיוב שלי אני עונה לכולן, באמת. אני חוזרת כל ערב ואני עונה לכולן. העניין הוא שאם בהגדרות זה סגור שלכן, מי שנרשמה והגדרות אצלה זה סגור, אני לא יכולה לענות לה. אני עונה לה ואני עושה שלח וזה לא, זה לא נשלח. ואז אני יודעת שהאופציה הזאת להשיב לה נעולה. פשוט צריך לפתוח בהגדרות את האופציה הזאת ואז אני יכולה להשיב. בסרטון הזה אני רוצה לדבר איתכם על בעיה מאוד נפוצה שגם קיבלתי הרבה מאוד שאלות עליה והחלטתי שאני אעשה על זה סרטון, זה שווה סרטון. מדובר על התופעה הזאת כשאנחנו מורחות לק ג'ל ואז הלק ג'ל מתחיל להתכווץ כזה ולקבל גלים כשהלקוחה מוציאה את היד מהמכונה או שסתם אתן עושות איזה דוגמה על טיפס אפילו לשים פיגמנט ואז אנחנו רואות את כל הקיבוצים שיש. למה זה קורה? כבר בהמשך.
היי בנות, טוב, אז מה שאני בעצם רוצה לדבר, אז על הגועל נפש שנמצא פה. אני עשיתי את זה כי אני ממהרת מאוד, כשאני עושה דוגמאות לפעמים וזה, אני רוצה ככה לעשות את זה מהר. אבל כשאנחנו עושות את זה ללקוחה, אנחנו לא ממהרות, ויוצא מצב שאנחנו מורחות ללק, היא מוציאה את היד מהמכונה, ואז אתן רואות את כל מה שנעשה כאן, או שאתן לוקחות פיגמנט ורואות את כל מה שנעשה פה, וזה פדיחה וזה בושה. ובאמת, איך ניתן להתגבר על הבעיה הזאת ולמה היא קורית, זה מה שאני בעצם רוצה להראות לכם. אז קודם כל, אנחנו יודעות שמבחינה מקצועית מורחים לק ג'ל דק. שתי שכבות של לק ג'ל חייב להיות דק. ברגע שזה עווה, זה מתקלף כמו קליפה. למה? כי זה לא מתייבש. אם המריחה היא מאוד עווה, אז השכבה הראשונה מתייבשת, אתן מוציאות במכונה זה דביק, אבל מלמטה היא לא התייבשה כי זה היה יותר מדי עווה, והאור של המכונה לא חדר פנימה. לכן מאוד חשוב מבחינה מקצועית להקפיד שהשכבות הן דקות. עכשיו, זה מבחינה מקצועית. בנוסף, אם המריחה יבה, קורה לפעמים שהיא מוציאה באמת את היד מהמכונה ואתן רואות את הדבר הזה. הדבר הזה נובע מזה שהג'ל מתכווץ במכונה, כל ג'ל, גם ג'ל בילדר. ובגלל שזה, בגלל שהחומר פה היה יותר מדי, כי אני פשוט לקחתי ומרחתי מהר שכבה אחת, כי התעצלתי למרוח עוד שכבה, וכתוצאה מזה, זה מה שקרה. אז איך אנחנו בעצם יכולות להימנע מזה? המריחה שלנו של לק ג'ל צריכה להיות מאוד מאוד דקה. זאת אומרת ככה, אני מנגבת בדפנות צד אחד, ועוד נגיעה קטנה בצד השני. זה כמות החומר שאני בעצם מרימה בשכבה ראשונה. והמריחה, אני לא מחפשת את האטימות. אתן רואות? זה לא אטום. האטימות תגיע בשכבה השנייה. אני לא מדברת על לק ג'ל שהם פסטלים וניודים, שהם מאוד בהירים, ולפעמים עוד שכבה לא מספיקה, ואני עושה בדרך כלל עוד חצי שכבה. אני מדברת על לק ג'ל שהם קיים יותר, ואין איתם בעיה של אטימות. אבל צריך להקפיד לא לשים כמות של חומר מאוד מאוד גדולה. עכשיו, אני יודעת שאנחנו מחפשות את האטימות, וזה מפריע לנו, ובא לנו למשוך עוד ולקחת עוד חומר. אל תעשו את זה. תחשבו שזה שכבה של עיפרון, ועליה אחרי זה אתן עוברות ואוטמות את הכל. זה הולך למכונה. אתן יכולות לראות שזה מאוד דק, כי זה שקפקף, וזה אדום אדום. הנה הצבע האמיתי שלו, זה אדום אדום עם תת גוון ורוד, אבל עדיין אתן רואות שהיא לא אטומה והיא שכבה מאוד דקה. אני מכניסה את זה למכונה, ואני אראה לכם את זה כשזה מתייבש. עכשיו זה התייבש, זה דביק, ואני לוקחת את השכבה השנייה, מורידה, ושוב נגיעה קטנה. אם צריך עוד, אני מוסיפה. כמובן שאני אצטרך, נראה לי עוד, כי הציפורן היא פה מאוד ארוכה. ציפורניים של לקוחה הם לא כאלו ארוכות. אז באמת, להוריד צד אחד ונגיעה בצד השני, ואז תגיעו לשכבה שהיא לא עבה מדי והיא לא דקה מדי. אז אני מתחילה שוב, ופה אני כבר מקבלת אטימות. לכן, לא לחפש את האטימות בפעם הראשונה. והנה, תסתכלו את ההבדל. זו שכבה שנייה ותראו שהיא דקה. אין פה הרבה חומר, כמו שצריך, וזאת השכבה הראשונה. וברגע שתעבדו ככה, אז להוציא את זה מהמכונה, לא יקרה מצב שתקבלו כזה דבר. לא יצא מצב, כי אין הרבה חומר. אבל שוב, אני רק רוצה להסביר, אני את הטיפסים האלו עשיתי מהר כדי לראות את הפיגמנטים החדשים בזמנו שקיבלתי, אז מיארתי, רציתי לחסוך שכבה, אבל זה, הוצאתי את זה מהמכונה וראיתי את מה שראיתי, אבל זה לא שינה לי, רק רציתי לראות את האפקט. אז זו שכבה שנייה, אני מכניסה למכונה, ומה שנשאר זה רק לשים טופקוט. ומה שנשאר זה רק טופקוט על הכל, וגם לא שכבה עבה שמחליק, מייבש. אני משתמשת בטופקוט ללא ניטרול. אז השכבה לא עבה, אין מצב שתוציאו את זה מהמכונה עם שכבות כאלו דקות ויקרה התופעה הזאת. זה הולך שוב למכונה לשתי דקות. זה יצא מה-UV, זה יבש, שום דבר לא מתכווץ וגם לא התקלף ללקוחה, כי מבחינה מקצועית זו המריחה הכי טובה שאפשר לעשות והיא תהיה עמידה לאורך זמן.
אז אני מאוד מקווה שעזרתי ותרמתי גם בסרטון הזה, ונתראה בסרטונים הבאים.